אתם חם תיארה. יש שם גם כתוב אחריות על האוטו לשנה?
תבוא אליי לפה, נשב, אני אביא לך הצעה מסודרת, נשאר טוב מהעיתון, משהו שאני מדבר, הוא מראה לך, ונותן לך לצפה מסתכל סוכן והכל. תגיד, איזה המחיר הסופית? אני לא, תבוא לפה, אני צריך להסתכל, איפה רשום את זה של הסתכל? אתה עובד את העיתון? אין בעיה, תבוא אליי עם העיתון, אני עובד, אני אעשה לך במחיר, אין בעיה. בסדר. תגיד ששאתם עובדים? אה? תגיד ששאתם עובדים? כן. איך שאתם עושים? אני מ-9. טוב, בואי נבואי. בואי סמי, טוב. באמצע שבוע. באמת שאני... אני חושב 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 שאני... אני ח